הרבה תחנות שממש נעים לחכות בהן לאוטובוס, ואנחנו יודעים שהתחבורה בישראל במצב לא כל כך טוב, ואנחנו מוצאים את עצמנו הרבה פעמים מחכים המון זמן לאוטובוס, אז זה באמת מאוד משפיע, וזה משהו שגורם לי ולעוד אנשים, אני יודעת, פשוט לוותר על האופציה הזאת ולהעדיף לקחת רכב במקום אוטובוס. בין שדרות לכפר עזה ניצבת לה תחנת אוטובוס ולידה מיגונית גוש בטון ללא יופי וללא אופי. בתוך מיגונית יושבת הנערה וחושבת לעצמה, אולי את המציאות בעוטף עזה קשה לשנות, אבל אולי יש משהו שדווקא כן אפשר לשפר, כמו לחבר בין תחנת האוטובוס למיגונית. להקמת הביטחונה נרתם סטודיו אחד על אחד של הטכניון בהנחיית האדריכלים דן פרייס ומיכל בלייכר. תלמידי הסטודיו תכננו את הביטחונה שהיא שילוב בין תחנת אוטובוס למיגונית. במשך סמסטר מקוצר, המשלב שיעורי זום עם סטודנטים במילואים, הם חקרו, למדו ופיתחו תחנה ממוגנת. בשיתוף גורמים בפיקוד העורף, יישובי הנגב המערבי, משרד התחבורה, נתיבי איילון ונתיבי ישראל, אשר כוללת מרכיבים חדשניים בהיבט השירות לנוסעים ואיכות הסביבה. מתחילת המלחמה ועד לתוך הסמסטר הייתי בעצם בצפון ברמת הגולן, בקו תותחים. זה איזשהו שילוב של גם עבודה מרחוק, גם עבודה והגעה לסטודיו בזמנים יש לי הפסקות ונמצא בהם בבית. זה פרויקט מספר 10. היה ברור מההתחלה שהפרויקט חייב לעסוק בסוגיה שקשורה לעוטף. החרדה להסתובב, לחכות, להמתין לאוטובוסים. גם המיגוניות שנוצר מהן תחושת מחנק. אנשים לא רצו להיות שם, לא רצו לראות את המיגוניות. וגם הבנו שחסר פן עיצובי. בשל המצב הביטחוני, חיפשו טכנולוגיה תעשייתית מתקדמת שתאפשר בנייה בשטחי הטכניון והובלה למיקום הסופי. מערכת התבניות של אייפורם נמצאה מתאימה. אנחנו רוצים לפתח תחנה שאפשר לבנות ולהוביל בקלות לכל מקום. האם מערכת התבניות של אייפורם תוכל לתת מענה ולאפשר בנייה תעשייתית ומתקדמת? מערכת התבניות היא מערכת ייחודית והיא יחידה במינה בעולם. היא המערכת היחידה שמאפשרת לנו לבנות את כל המבנה שאנחנו רוצים במקום שבו אנחנו בונים, אבל את יציקת הבטון לעשות במקום שאנחנו מציבים את המבנה. וכך אנחנו מצליחים להוזיל את עלויות ההובלה ולהקל על עבודת התיעוש. במפגש שיתוף ציבור הציגו הסטודנטים לאנשי המקצוע חלופות שונות לתכנון הביטחונה והקשיבו למשוב המגוון שכלל גם דברי ביקורת. הכוונה שלנו זה לא שהם יפתחו את הכלים להיות נגרים או רתחים, אלא שכשהם מתכננים עבור רתחים ואנשי ברזל ואנשי בטון, שהם עושים את התכנון עם הכבוד הראוי לבעלי מקצוע שצריכים לעמוד בחוץ, בחום, בגשם. והתהליך של הלמידה הזאת יכול לקרות רק תוך כדי עצם העשייה. מה שהכי למדתי מהסדנה הזאת אחרי שבועיים זה שלא כל קו ישר במחשב הוא קו ישר במציאות. זה מאוד מאוד מאתגר לבנות קווים ישרים. אני חושב שיש פה אמירה, והאמירה היא משמעותית. אתה לא צריך לחסות את המדינה בבלוקים של בטון. אתה יכול לתת פתרון שהוא לא מלא ברמה המיגונית, אבל מאפשר לך הגנה מינימלית שהיום לא קיימת באף תחנת אוטובוס, כמעט בכל מקום בארץ. אבל רגע לפני שהביטחונה הייתה אמורה לעבור לכביש 232 בין כפר עזה לשדרות,
ובגלל חשש למלחמה בצפון, החליט צוות הטכניון בהתייעצות עם אנשי מקצוע למקם את הביטחונה בתחנה הראשית של הקמפוס בטכניון, כדי לתת מחסה בעת הצורך לקהל הסטודנטים והסגל. הפרויקטים של הסטודיו אחד לאחד, וזה אחד בשרשרת, הם מאוד מרגשים במיוחד, מכיוון שתמיד נוגעים באיזו סוגיה שמאוד חשובה. אני הייתי פה בימים הראשונים, איפה שרק עשיתם את היציקה הזאת של בטון שאנחנו עומדים עליה היום, ולראות את כל מה שעשיתם פה במהלך השבועיים האלה, זה באמת מרגש, ממלא אותנו כפקולטה בגאווה. נורא פחדנו שמשהו באיזון הזה ייפגע. לשמחתנו הסטודיו התקיים בצורה נפלאה, גם היהודים, גם הערבים מתכננים ביחד בשביל הקהילה שנמצאת במצוקה, וזה עבד טוב.